נשימה פה ושוב פעם אני מיכל, היום אני עושה לכם שיתוף פעולה יחד עם עוד כמה יוטיובריות שהן חברות שלי. החלטנו לעשות לכם לכבוד פורים ככה סרטונים מגניבים, מדריכים של דמויות מדיסני שאנחנו מאוד אוהבות, אז אני החלטתי לעשות את קים פסיבול שאני מאוד מתחברת אליה כי א' היא פמיניסטית חזקה, היא פייטרית אמיתית והיא ממש לוחמת כמוני, אז חשבתי שיהיה ממש מגניב אם אני אעשה עליה מדריך. פה אתם בעצם תראו את האיפור, את השיער ואת הלבוש שלה. כמובן כל הכישורים של שאר הבנות יהיו בקופסת המידע למטה, אז אם אתם רוצים ללכת לצפות, עכשיו לכו. אוקיי, אז קודם כל נתחיל באיפור. אז דבר ראשון שאני עושה זה בעצם למרוח פריימר לפנים על כל הפנים כדי שהאיפור שלי יישאר למהלך כל היום. ולאחר מכן אני משתמשת במייקאפ, וכן אני רוצה שהאור שלי ייראה פלולס כמו האור של קים פסיבול, אז אני עושה את זה בכיסוי גבוה. ולאחר מכן אני לוקחת קונסילר ומסתירה את הפצעים האדומים שלי וגם מטשטשת את הפה שלי שיהיה בצבע גוף. ומפדרת רק באזור ה-T. שם אני הכי מזיעה. ומשתמשת בפריימר לעיניים כדי להחזיק את הצללית לכל היום. ובצללית ירוקה אני בעצם מורחת אותה על כל האף-אף, ובצללית ירוקה בהירה יותר אני מורחת אותה בפנים העין, שהיא גם שימרית כזאת תעשה לי הערה נחמדה. ומשום שהעיניים של קים פסיבול מאוד מודגשות ושחורות, אני עושה אייליינר וכמובן מסקרה גם בריסים העליונים והתחתונים. כן, זה נשמע כמו תחתונים, מצחיק. ואני מדגישה גם את הגבות שלי באייליינר ג'ל. כן, זה נשמע קצת מוזר, אבל הגבות של קים פסיבול מאוד מאוד שחורות ודקות ומודגשות, כן. ולאחר מכן אני שמה על תפוחי הלחיים סומק ורדרד. וכמעט ושכחתי, אני רוצה שיהיה לי עוד קצת ירוק בעיניים, כי אין לי עיניים ירוקות, אז אני מורחת בקו המעיים בעצם עיפרון ירוק. ורק בשפה העליונה אני מורחת אודם, ובשפה התחתונה, ממש בסוף השפה, אני עושה פס שחור בדיוק כמו לקים פסיבול, וזה בעצם המראה הסופי. עכשיו לשיער, אם אין לכם פאה ג'ינג'ית, אתן פשוט יכולות להחליק את השיער ולשים אותו בצד, כי לקים פסיבול יש שביל בצד. אם את לא חיילת ואין לך איך להשיג מדים, את פשוט יכולה להשתמש במכנסי סאקי קאקי ירוקים עם נעליים שחורות וחולצה שחורה. וכמו שאתם רואים, יש לקים פסיבול מין ארנק כזה בצד על החגורה שלה, שזה בעצם לפלאפון, וכמובן כפפות שחורות. וואצ'ה! סתום. יש. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי מקים פסיבול, או יותר נכון, מיכל פסיבול.